לא רוצה ללכת. מזדרן. מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? איזה מחייממי. תנסו להסתדר. תעיף את הרגליים הרגילות שלך. מה אתה רוצה שאמא תבכה שתישאר לבד עם הזבל הזה? משפחה שכזאת. מה זה גודלים מהר? לא יודעת מה לעשות. מה הבעיה שלך? זה הנעליים שלי. מה הבעיה שלך? לך תזדן אתה והוא. קדימה, תוריד. שהיא מה שנתון. מה אמרת? מה זה שמעת? אני לא יודעת מי מכם מכיר את סלומון איליאס מט' 6. סלומון נעלם לאבא שלו לפני כמה ימים ואנחנו... לא רוצה לעזור לך יותר. אין לך מה לפחד. אתה חרא! בן זונה! זוכר כשהיינו קטנים, רבים כל הזמן על שטויות. עכשיו אנחנו לא זוכרים על מה זה היה אפילו. תני לי כוחות ואוויר בשפתיי הרכות מבקש